נפגש איתנו, היה מאוד מאוד כיף, אני נהניתי, מקווה שגם אתם נהניתם, תכתבו לי בתגובות אם הגעתם ואם נהניתם. הרבה ילדים חילקו לי גם, הביאו לי כל מיני מתנות, אחד מהילדים הביא לי קלפי ברול סטארס, אני לא זוכר את השם, מצטער, אבל הוא הביא לי חבילת קלפים מטורפת של ברול סטארס, ובגלל שהוא הביא לי קלפי ברול סטארס החלטתי שהיום אנחנו הולכים בעצם להעלות את הברולרית שהכי אוהבת קלפים במשחק. אני כמובן מדבר על טרה, אז אנחנו הולכים להעלות היום את טרה לרמה 11 ולהשמיד את כל האויבים עם הקלפים שהעסקתי, וגם לקנות לסקין מטורף, לקנות לה את כל הגאדג'טים, כוכבי כוח. בקיצור, היום אנחנו הולכים לתת עם טרה בראש. לפני שמתחילים, אני מאוד אשמח אם תוכלו להירשם לערוץ, לתת לייק לסרטון ולהפעיל את הפעמון כדי שלא תפספסו אף סרטון שלי. בואו נתחיל. אוקיי חברים, היום אנחנו במספר 211 בברול סטארס. אז כמו שאמרתי לכם, אחד הילדים במופע פשוט הביא לי חבילת קלפי ברול סטארס. שתבינו, זה הקלפים שאני קניתי ופתחתי בעצמי, וזה הקלפים שהוא אשכרה הביא לי, שזה פשוט כמות מטורפת של קלפים. הוא הביא לי את אמבר, שקלף זהב מטורפת, אחד מתוך 5 קלפי זהב. בקיצור, היום החלטתי למען הקלפים שהוא הביא לי, אני לא יודע איך קוראים לו, אני לא זוכר, אבל תודה רבה מי שזה לא יהיה. אז החלטתי היום להעלות את טרה בתור מחווה לקלפים, כי טרה בעצם אוהבת להשתמש בקלפים שלה, אז היום אנחנו הולכים להשתמש בקלפים שקיבלנו כדי להשמיד את כל האויבים שלנו במשחק. אז בואו נעלה אותה לרמה 11. האמת שהיא ברולרית מאוד מגניבה, הרבה מאוד אנשים משחקים איתה, ויש לי איתה לא מעט גביעים, 380 גביעים כמעט, ואני לא יודע מה, יש לי את שתי הגאדג'טים. יש לה גאדג'ט אחד שאפשר בעצם לראות את כל האנשים שנמצאים במפה למשך 4 שניות, אפילו בשיחים, שזה די טוב, אבל יש את הצללים האלה שהם גם ממש ממש טובים. ופה יש לה פורטל שחור, זה בעצם פותחת פורטל בין מימדים. גרסת צל של טרה מופיעה ותוקפת את האויבים שלה. אוקיי, זה מעניין, וזה בעצם אותו דבר, אבל זה צל מרפא. יש צל אחד שמתקיף וצל אחד שמרפא. עכשיו, מבחינת הנזק, אני לא יודע כמה זה מוריד כוכב כוח, אבל לפי דעתי אין לו יותר מדי חיים והוא מת במכה אחת. אז אני לא יודע כמה נזק הוא יכול לעשות. לעומת זאת, אם הוא נשאר בחיים והוא מרפא, הוא מרפא ממש ממש מהר. לפי דעתי אני אלך על הריפוי, על הצל מרפא. זה מה שאני חושב שיותר טוב, יכול להיות שאני טועה, אין לי מושג. מבחינת ציוד, נראה לי אנחנו נקנה ציוד של התקפה כדי להיות קצת יותר התקפיים. ואני מתלבט אם אני רוצה להפוך לעשות את חיית המחמד שלה יותר ב-25% יותר חזקה מבחינת הצללים האלה, או להשתמש בצללים אקסטרה פעם. נראה לי עדיף לי להשתמש בצללים אקסטרה פעם, אני אגיד לכם את האמת, כי 3 פעמים זה לא יודע אם זה תמיד מספיק, ואקסטרה צללים זה תמיד יכול להיות שימושי. אז בואו נקנה אקסטרה גאדג'ט, וזה נראה לי הבילד שאנחנו נשחק איתו. וכמו שאתם שמים לב, כמובן אין לי סקין כרגע לטרה, אז אנחנו הולכים לפנק אותה גם בסקין חדש. האמת שהסקין הזה סבבה. הסקין הכי חדש זה נראה לי הזה, סקין של שרה הסוערת, או בעצם הסקין הזה, הלוחמת האורבנית. גם הסקין הזה מגניב. האמת שמכל הסקינים של טרה אני הכי אוהב את הסקין הזה של טרה הלוחמת האורבנית, אז אנחנו נלך לקנות אותו. שנייה, אני אלך להביא עוד בלינגים ואני חוזר. טוב, מרוב שהתרגשתי מהקנייה שכחתי להפעיל את ההפעלה, אבל הנה אתם רואים, קנינו אותה, טרה הלוחמת האורבנית. האמת שזה סקין מאוד מגניב, תראו את הקלפים האלה, ממש ממש מגניבים. ובואו נשחק איתה, לא במדורג, ניסיתי לעלות קצת חזרה, ואתם רואים, לא עבד לי, אני לא אצליח להגיע למאסטר כי זה מסתיים עוד יום אחד ואין לי זמן. בואו נעשה איתה משחק בסולו ונראה אם כל הדברים שקנינו לה טובים או לא טובים. אני כמובן מקווה שהם טובים. בכללית האמת לא שיחקתי איתה די הרבה זמן, אני מקווה שאני זוכר איך משחקים. אנחנו משחקים נגד מורטיס, מיקרו, צ'סטר, קיטס, מיסטר פי. אוקיי, יש לנו 4 גאדג'טים, אנחנו יכולים להשתמש בהם. נראה לי אם אני מתקיף מרחוק, בוא נראה קודם כל את הסקין. אנחנו זורקים קלפים ממש מגניבים, שאחרי שאנחנו פוגעים בהם הם פשוט נעלמים. אז אם אנחנו מתקיפים מקרוב אנחנו מורידים כמובן הרבה יותר.
ואם אנחנו מורידים מרחוק, אנחנו מורידים פחות. אתם רואים, אני מוריד יחסית פחות. אבל סך הכל אנחנו לא רעים. לא רעים, בואו ננסה להשיג עוד קוביות כוח. אני לא חושב שזה פוגע אז אוקיי, זה פוגע בכולם. איזה מגניב זה, איזה מגניב זה. בואו ננסה לעשות פה איזה מהלך כזה נגד טיק. וחבר'ה, אני הולך למות, או שלא, אוקיי, הרגתי, והוא מרפא לי עכשיו חיים. הצל שלי מרפא לי עכשיו חיים, כמו שאתם רואים. איזה צל מטורף זה, תקשיבו, אשכרה ריפא לי את כל החיים. הוא גם עוקב אחריי, אני לא יודע כמה זמן הוא הולך לעקוב אחריי, אבל כל עוד עוקב אחריי אני בלתי מנוצח, יש לי אשכרה אין סוף חיים. אז אנחנו די סבבה עם זה, רק שאנחנו נשאר בחיים ובטעות לא נמות. ואנג'לו פה, אוקיי, אנג'לו גם מת, תראו איזה צל מטורף זה. אשכרה עוקב אחרינו ופשוט לא מפסיק לרפא חיים. ויש לי עוד שתי גאדג'טים. אני אחכה פה שנייה לראות איפה צ'סטר פה. אוקיי, צ'סטר פה, והוא הרג לי את הגאדג'ט, את הסופר, אבל עדיין יש לי עוד סופר אחד שאנחנו יכולים להשתמש בו. יש פה 10 קוביות כוח. בואו ננסה לפגוע פה בשתיהם. פספסתי אשכרה את שתיהם, לא מאמין לכם. לא מאמין לכם שאשכרה פספסתי גם את... פספסתי את שתי הברולרים שנשארו. טוב, בואו ננסה להרוג את באז, אני לא יודע. אני יכול להרוג את באז נראה לי די בקלות. הצל עדיין פה לידי. הייתי בטוח שהצל לא לידי, וחבר'ה, הוא מת, הוא לא מת, מיקו פה בחיים. חבר'ה, מיקו נשאר בחיים. אני לא חושב שהוא יכול לנצח אותי עם 10 קוביות כוח, אבל הוא הולך להיות מציק. הוא הולך להיות מציק, חבר'ה, הוא פשוט... הוא היה אמור למות. הוא היה אמור למות, חבר'ה, איך הוא לא מת? איך הוא לא מת? איך מיקו הנקניק הזה לא מוכן למות? תקשיבו, פשוט לא מוכן למות, זהו, חבר'ה. זהו, יש לנו את זה. את האמת שאני ממש שמח שבחרתי כוכב כוח שמרפא, כי כמו שראיתם זה ממש הציל לי את החיים שם. זה היה ממש שימושי, ממש שימושי. אני אוהב שיש מישהו שרץ אחריי ופשוט מרפא חיים. תקשיבו, זה מטורף. זה מטורף. בואו נפתח סטאר דרופ ונראה אם יצא לנו סטאר דרופ אגדי. לא, האמת שפתחתי במופע אגדי אחד למישהו ויצא לו, אני לא זוכר אם יצא לו ברולר או לא, אבל הוצאתי כמה ברולרים לאנשים שרצו שאנחנו נפתח להם סטאר דרופים. אני תמיד אוהב, למרות שרוב הזמן, אני לא אשקר, לא יצא לי יותר מדי דברים טובים. יצא לי איזה 2-3 ברולרים. יצא לי את מקס, שהיא הייתה באמת כאילו הברולרית הכי מטורפת, ואנחנו משחקים עם מקס, איזה יופי, אנחנו גם עם, יש שם את בל, לולה, לרי ולורי, ראיתי שם כמה ברולרים מאוד חזקים. בואו ננסה לעשות את השיטה ממקודם, ותקשיבו, אני אשכרה פוגע עם הקלפים שלי בכל הקופסאות, זה ממש ממש טוב. הייתי בטוח שזה פוגע רק בברולר אחד, ואז נפסק, מסתבר שלא, אני אנסה להרוג את מקס. יש מצב שמקס פה תעשה לנו קצת בעיות. יש לנו גם הרבה גאדג'טים שפעם שעברה בכלל לא בזבזתי אותם. אז אנחנו יכולים, הפעם עם מלא, תקשיבו, אם קיט קופץ עליי, אנחנו בבעיה חמורה. אנחנו בבעיה חמורה, ונראה לי הצללים שלי שם מתו. לא נורא, בואו ננסה להרוג את מקס. אוקיי, הרגנו את מקס, ואת האמת שטרה מאוד מאוד חזקה. אני בכללי ידעתי תמיד שהיא חזקה. לא ידעתי עד כמה היא חזקה, אבל אני רואה שהיא מאוד מאוד חזקה, ולולה גם הולכת כמעט למות, נשאר לה עוד ממש קצת חיים, ויכולה להרוג אותי את האמת, אני לא אשקר, אבל היא נראה לי הולכת למות. אוקיי, זה היה קצת טריקי, קצת מסוכן. יש פה את קיט שרוצה לקפוץ עליי, אני לא אשקר שאני קצת חושש ממנו. בוא ננסה אם הוא יקפוץ עליי או לא, אני לא יודע, הוא יכל לקפוץ עליי שם, אבל הוא לא קפץ. יש פה גם את רוזה. ויש פה את בל בוא'נה, תקשיבו, יש לי הרבה קוביות כוח, אבל אני תמיד רוצה עוד. מה שאנחנו תמיד רוצים עוד קוביות כוח. בואו ננסה להרוג את גריף. תקשיבו, אני לא יודע איפה קיט, אני תמיד פוחד מקיט, כי יש מצב שקיט יבוא אליי ופשוט יהרוג אותי. הנה, קיט שם למעלה. קיט כאילו פה, איפשהו למטה, אני באמת לא יודע איפה קיט. קיט בעצם הברולר שהכי מלחיץ אותי, ואין לי יותר צללים, אז אני לא יכול לי לברוח. אני יכול להשתמש בסופר שלי כדי שזה יזמן דמות ובעצם ירפא לי חיים, אבל יש מצב שעדיין קיט יכול להרוג אותנו. אני לא יודע איפה קיט, תקשיבו. אני באמת לא יודע איפה קיט, אבל אם אני רואה אותו אפילו מתקרב לכיוון שלי, אנחנו פשוט נהרוג אותו. האם הוא הולך לבוא אליי או לא?
קיט אני יודע שהוא נמצא שם באמצע, אני יודע שקיט נמצא פה באמצע של המשחק. אני יודע שקיט בוודאות נמצא בשיחי, ואני רק מחכה לזמן הנכון כדי בעצם לבוא לפה ולהרוג אותו. בואו נחכה, אוקיי, קיט נמצא שם, אני יכול להתקרב ולעשות, אוקיי, הוא הולך על שתיהם, חבר'ה, הוא הולך על שתיהם, let's go! תודה רבה קיט שבחרת לקפוץ על גריף ולא עליי. האמת שגם הוא היה מגיע אליי, אני הייתי כנראה מצליח להתמודד מולו. אני חושב, אני לא בטוח, אין לי מושג. סך הכל אני מרוצה מהבחירה שעשיתי עם כל הדברים של טרה, סך הכל היא די טובה בסולו. כאילו טובה מאוד בסולו. בוא נראה איך היא במפות אחרות. בוא נשחק איתה בכדור ברולר. יש נוקאוט 5-5. וואו, מפה מאוד מעניינת. אבל בואו כרגע נשחק בכדור ברולר. המפה הזאת פחות טובה לטרה, כי זאת מפה ממש פתוחה, אבל ניתן בה צ'אנס. בואו נראה עם איזה שחקנים אנחנו נצא. אוקיי, ביירון, לו ומלודי, אבל יש לנו את גריי וצ'סטר, אני לא יודע, הכל יכול לקרות, אבל יש להם קבוצה באמת טובה. יש להם קבוצה מאוד מאוד טובה. בואו נהרוג את לו מהר. אוקיי, פספסתי שם, הייתי צריך להתקיף קצת יותר מקרוב. ולו, מלודי פה, תקשיבו, אין לי הרבה חיים. אין לנו הרבה חיים, צריך לשים גול ממש ממש מהיר. אם אנחנו רוצים לעשות פה איזה משהו, לא, אוקיי, הרגתי את לו, וגריי, אתה יכול לשים גול? גריי, לא, יאי, הוא מת שנייה לפני שהוא הצליח לבעוט את הכדור לתוך השער, אבל לא נורא עדיין. זה היה ניסיון די קרוב. וביירון פה יכול לעשות לנו בעיות. בוא ננסה לעשות פה איזה מהלך כזה. נרפא, ואנחנו רוצים שהוא ירפא לי חיים, חבר'ה. ואני רוצה מאוד שהוא ירפא לי חיים. נרפא לי בינתיים חיים, שזה טוב לנו. ואיפה לו? לו, חברים, מתחבא פה בשיחים. תפסיק להתחבא בשיחים. הוא מת, ואנחנו כנראה הולכים לשים את זה בתוך השער. let's go, חבר'ה. לא, מה אתה מחטיא? אין לי מושג איך הוא חטיא את זה, זה היה בכוונה, זה היה בטעות, הוא ניסה לבשל לי, אני לא יודע מה הלך שם. בכל מקרה יש לנו עוד שתי גאדג'טים, אנחנו לא מפחדים להשתמש בהם, ויש לנו גם סופר אחד שאנחנו גם צריכים לשים פה. בואו נשים פה סופר, ואת האמת שאנחנו נראה לי נהרוג את לו עכשיו, ונלך עם הכדור לתוך מלודי. הכדור לתוך מלודי, ולא, הטף שלה הרג אותי. תקשיבו, היה חסר לי שנייה אחת כדי להרוג אותה. אני הייתי בטוח שאני יכול להרוג אותה, אבל לא היה לי מספיק יריות. כדי להצליח לעשות את זה. לא, חבר'ה, אנחנו עדיין יכולים לעשות את זה. יש לנו קבוצה מספיק טובה. לא, הקפיא אותי, לא, קיבלתי בריין פריז ומתתי. לא נורא, אנחנו עדיין מובילים 1-0, ויש להם עוד 43 שניות לנסות לחזור לעניינים. אני לא בטוח שהם יכולים להצליח לעשות את זה, אבל אנחנו ננסה כמובן. עוד פעם שם את הסופר שלו, והסופר שלו כרגע פחות עזר. בוא ננסה לעשות פה איזה מהלך ולהרוג את לו. אוקיי, ביירון מת, וגם לו, חבר'ה, מתו, ולlet's go. שמתי את שתי השערים, למרות שבתכלס אני לא... מישהו גריי האמת היה יותר טוב ממני, למרות שאני עשיתי הכי הרבה נזק. תקשיבו, עשיתי 40%. ביירון עקף אותי בקצת, אבל בקבוצה שלי עשיתי הכי הרבה נזק, והצלחנו להמשיך לנצח. גריי רוצה לשחק איתי עוד פעם, אבל אני רוצה לנסות. את האמת שרציתי לעשות עוד משחק אחד כדור ברולר, אבל לא נורא. סיימנו עוד משימה. תקשיבו, יש לנו מלא משימות לעשות היום. יש לנו משימות עם ברוק, מנדי, צ'אק. אין לי אופציה להחליף משימות, אז אני לא יכול לעשות את זה לצערי הרב. בואו ננסה לשחק איתה, בואו נעשה איתה שתי משחקים בכל